שיהיה רחמי וסייעתא דשמיא, מעכשיו עד הגאולה. פרשת השבוע, בשבת הקרובה, זה פרשת חוקת, זה הרבה עניינים מאוד יסודיים ועמוקים יש בפרשה הזאת, אבל הנקודה הראשונה זה העניין של פרה אדומה, מצוות פרה אדומה. נראה כמה נקודות ששייכות לעניין של פרה אדומה. החז"ל אומרים, מכיוון שכתוב על פרה אדומה כי חטאתי, מהמילה כי חטאתי, חז"ל מדייקים שיש לה דיני קורבן. כי קורבן חטאת זה אחד ממיני הקורבנות שהיו בבית המקדש. מזה שכתוב גם על פרה אדומה כי חטאתי, מזה לומדים חז"ל שיש לה דין של קורבן. אבל חז"ל אומרים, מיד חז"ל אומרים, אבל זה שונה מכל הקורבנות. במה זה שונה? יש הלכה, בדיני קורבנות יש הלכה, שאחד ההלכות היסודיות ביותר בעניין הקורבנות, שכל מעשה הקורבן חייב להיות בתוך בית המקדש. חוץ מסוג קורבנות מסוימות שמותר לאכול אותם בתוך ירושלים, בתוך חומות ירושלים. אבל השחיטה, זריקת הדם, הקרבת הקטרת האיברים על גבי המזבח, חייב להיות בקורבנות, זה חייב להיות בתוך בית המקדש. ואם אדם עושה עבודה מחוץ לבית המקדש, אז זה נקרא, קוראים לזה שחוטי חוץ, ששחטו קורבן מחוץ לבית המקדש, זה אחד העבירות החמורות. אדם, זה, העונש הזה זה עונש של קראת. זאת אומרת, רואים שהתורה מאוד החמירה עם שמעשה הקורבנות יהיה אך ורק בתוך בית המקדש. וכמובן שיש לזה סיבות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, עמוקות, למה כל עניין הקורבן חייב להיות בתוך בית המקדש. החומרה שזה יהיה בתוך זה, שאפילו אם הכהן רק חשב מחשבה שאחד העבודות תהיה מחוץ לבית המקדש, הוא כבר פסל את הקורבן. זה נקרא מחשבה חוץ ממקומו. זאת אומרת, הוא באמת עשה את הכל בתוך בית המקדש. הכל נעשה, הלכה למעשה, הכל נעשה כפי שהתורה וההלכה אומרת לנו. אבל באחד העבודות של הקורבן, כגון שהוא שחט את הקורבן, והוא חשב, באותו שהוא, בזמן השחיטה הוא חשב שאת הדם אנחנו נזרוק מחוץ לבית המקדש, הוא פסל את הקורבן. זה כבר, זה מספיק, רק מחשבה כזאת כבר מספיקה לפסול את הקורבן. מכאן אנחנו לומדים עד כמה חמור עניין שהקורבנות יהיו דווקא בתוך בית המקדש, כל מעשי הקורבנות. והנה חז"ל שאומרים שפרה אדומה זה אחד ממיני הקורבנות, בזה פרה אדומה שונה מכל הקורבנות. ומה השוני? כל מעשיה בחוץ. את הפרה אדומה גם היו שוחטים, אחר כך שורפים, אחר כך מערבבים את האפר של הפרה עם מים חיים, זה הכוונה מי מעיין, וידוע שמתארים את האדם מטומאת מת, שאנחנו היום כולנו טמאים מתים, רק על ידי אפר פרה אדומה. אבל בזה שונה הפרה אדומה מכל הקורבנות, שכל מעשיה בחוץ. איך היו מקריבים את הפרה אדומה? היה בהר הזיתים, שהוא מול הר הבית, היה בימה מיוחדת, והיה גם כבש, זה הכוונה דרך מיוחדת, גשר מיוחד, מבית המקדש ללכת אל המקום הזה, ושם היו שוחטים את הפרה, ושורפים אותה, ומרבבים אותה עם מים חיים, מאוד מאוד מקפידים על הטהרה של כל מעשה הפרה. הכהן, השוחט והשורף את הפרה, בשעה שהוא היה עושה את זה, הוא היה צריך להסתכל על הפתח של בית המקדש. זאת אומרת, מהמקום של השחיטה והשריפה, היה קו ראייה עד לראות את הפתח, לא של הר הבית, של בית המקדש בעצמו, של העזרה, של העזרת הכהנים. היו רואים את הפתח של האולם משם. וזה הלכה, שהכהן חייב להסתכל, בזמן השחיטה, חייב להסתכל על הפתח של בית המקדש. ופרה אדומה, למעשה זה הדרך היחידה שיש לנו, לעם ישראל, להיטהר מטומאת מת. אין שום אפשרות. ברגע שאין לנו פרה אדומה, כמו שעכשיו אין לנו פרה אדומה, אין לנו אפשרות לעשות פרה אדומה. אולי יש פרה אדומה, אבל אין לנו אפשרות לקיים את ההלכות של פרה אדומה. אז לכן אנחנו לא יכולים להיטהר מטומאת מת. טומאת מת נמשכת למעשה מחטא אדם הראשון. שכמו שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, כי ביום אכלך ממנו מות טומאת.
עניין הפרה אדומה זה עניין מאוד מאוד עמוק, שעליו אמר שלמה המלך, אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. שאפילו שלמה המלך שנאמר עליו, ותרב חוכמת שלמה מכל בני קדם, אפילו הוא לא השיג את סודות ועומק ופנימיות עניין של פרה אדומה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל העניין הזה שעכשיו תיארנו לגבי העניין של פרה אדומה, יש בזה לימוד מאוד מאוד עמוק בדרך עבודת השם וגם מה שעובר עלינו. אומר רבי נתן, יש בחינה של יצרה שנכנס באדם, ולמעשה זה אפילו לא קשור במעשים שלנו, אלא זה גזירת הבריאה. באמת, מה שרבנו אריק כותב בכמה מקומות, בפרט בספר שנקרא שער הגלגולים, כותב שלמעשה מחטא אדם הראשון, כולנו היינו בחטא אדם הראשון, יש לכל אחד מאיתנו קשר לחטא אדם הראשון, כמובן בדרך נעלמת, אבל כל הנשמות היו כלולות באדם הראשון, ובגלל חטא אדם הראשון, כבר האדם יש לו כבר יצרה, ולפעמים היצרה הוא לא פשוט, לפעמים זה גם יצרה מאוד גדול, היצרה של חטא אדם הראשון. אחת הבעיות שלנו בהתמודדות עם היצרה שנמשך אלינו ממקומות כאלה רוחניים וגבוהים, זה שאנחנו בכלל לא מכירים אותו. זאת אומרת, יש דברים, לכל אדם יש יצרה שאפילו אנחנו לא יודעים שיש לנו יצרה בדברים האלה. זה דברים מאוד עמוקים. אומר רבי נתן, שכל הסוד של התיקון של האדם תלוי בסוד של פרה אדומה. כי פרה אדומה היא התארה הגבוהה ביותר שיש בבריאה. ואין דבר שממשיך את הכוח של המתקת הדינים, ביטול התאומה בעולם, כמו מצוות פרה אדומה. לכן, אומר רבי נתן, היום שאין לנו פרה אדומה, אבל יש לנו תיקון של פרה אדומה. מהו התיקון? איך זה מתקיים הלכה למעשה תיקון של פרה אדומה? אומר שהקורבנות מרמזים על עבודת השם של האדם, וזה בקודש. שאדם זוכה ללמוד תורה, אדם זוכה לעשות מצווה, אדם מתפלל, זה נקרא שהוא נמצא בתוך הקדושה. עצם המעשה הזה מכניס את האדם לתוך הקדושה. וזה נרמז בסדר התיקונים של כל הקורבנות, שזה בתור בית המקדש. אבל אומר רבי נתן, בהכרח חייב לעבור על כל אדם, ובדור שלנו יותר מכל הדורות, חייב לעבור הבחינה של הקורבן של פרה אדומה, זה בחוץ. כל מעשה בחוץ. מה זה מעשה בחוץ? זה מוציאים את האדם מחוץ לקדושה. רוצה, לא רוצה, לא שואלים את האדם. אלא עובר על האדם איזשהו גלמה, איזשהו משבר, ומוציאים אותו מחוץ לקדושה. תמר, מעשה תמר, לא אמרו, הוציאוה ותשרף. אמרו, הוציאוה ותשרף. אז אולי זה קשור לזה. יפה, זה רמז גדול. כן. כן, נראה אם נוכל לגעת בנקודה הזאת, אבל יש קשר. אבל העניין הוא שלפעמים אנחנו רואים, בדור שלנו זה לא לפעמים, זה יותר לפעמים זה לא כך, זה כל מעשה בחוץ. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש לאדם מניעות מאוד מאוד גדולות, גם שאדם רוצה להתחזק ומשתדל ומוסר את הנפש, עם כל זה, כל הזמן יש מיניות. וגם מי שמצליח, מדי פעם בפעם אנחנו רואים איך שמוצאים אותנו החוצה, בכל מיני מצבים. זה יכול להיות ברצון, זה יכול להיות במחשבה, זה יכול להיות בהרגשת הלב, והרבה פעמים גם במעשה עצמו, בדיבור. פתאום אדם מוצא את עצמו בכלל, כאילו הרחיקו אותו לגמרי מהעניין של הקדושה. אומר רבי נתן, שברגע שאדם רוצה, יודע את האמת, יש לו יראת שמיים, הוא רוצה להתקרב, הוא רואה שמרחיקים אותו, הדבר הראשון שאדם מרגיש כלפי זה, זה תסכול מאוד גדול. אדם יכול להיכנס לעצבות ולדיכאון מאוד גדול. ועד רבה, ככל שאדם יודע יותר, כך הריחוק גם יכול לגרום לו יותר תסכול. כי הוא יודע את האמת. הוא יודע שהאמת זה להיות עם הקדוש ברוך הוא, מרחיקים אותו. וכשמרחיקים את האדם, הרבה פעמים האדם מרגיש גם, הוא מנסה לחזור ולא נותנים לו לחזור. יש קשירה, ממש, את הפרה באמת היו קושרים. קושרים אותנו למציאות מסוימת. הבחינה הזאת, אומר רבי נתן, ומה אפשר לעשות במצב הזה? זה אומר, זו ההלכה שהכהן צריך להסתכל על הפתח של בית המקדש, שתמיד הרצון שלנו יהיה לחזור לבית המקדש, הכוונה לחזור לקדושה. אפילו אם הרחיקו אותנו, אפילו אם עשו לנו מה שעשו איתנו, אבל האדם צריך, בליבו, בתוכנו אנחנו צריכים לדעת את האמת. האמת זה להיות בתוך הקדושה, זה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, זה האמת. גם אם כרגע אני לא יכול, זה לא משנה את האמת. זאת אומרת, לא להתבלבל ולחשוב עכשיו, בגלל שאני לא יכול, אז אולי יש אמת אחרת. לא, אין אמת אחרת.
מה זה האמת? שאנחנו אומרים אמת, יש לזה כמה משמעויות, כמה דרכים לפרש את המושג הזה. בבחינה שאנחנו מתכוונים, שלא נתבלבל לחשוב לרגע שיש טוב אחר חוץ מלהיות עם הקדוש ברוך הוא. כי היצר הרע בא ומשכנע אותנו. הוא אומר, מה, רק עם הקדוש ברוך הוא טוב להיות? מה, איתי לא טוב להיות? והוא מביא לנו קבלות שלפעמים טוב להיות איתו. הוא אומר, מיליון דולר במזומן, וגם שזה... זה הכל חדש, אף אחד עוד לא נגע בזה. תקבל חבילה כזאת הביתה, מזוודה כזאת הביתה, עם כל מיני אפשרויות, יפתחו לך גם כל מיני אפשרויות של תענוגים של העולם הזה. מה, זה לא טוב? צריך לדעת, היצר משקר אותנו. הוא כל הזמן מפתה אותנו שנחשוב שיש איזה טוב אצלו. מתי זה מתגבר על האדם? מתי זה מתגבר הנקודה הזאת על האדם? כאשר הוא עובר את התיקון של פרה אדומה. כשאנחנו בקדושה, התורה שומרת עלינו. האור של התורה, האור של השם, ההרגשה שיש לאדם, זה שומר על האדם. אבל ברגע שמרחיקים אותנו, ברגע שמרחיקים אותנו, אז הוא אומר לנו את כל התורות שלו. והתורות שלו בעצם הן בנויות על יסוד אחד. יש לי גם גן עדן. הסמך מהם לא מתבייש להגיד, גם לי יש גן עדן. יש מעשה בגמרא, הגמרא במסכת עבודה זרה מספרת, על אחד מהחכמים רובה, שהיה לו ידיד גוי. יום אחד אומרת הגמרא, רובה הלך לבקר את הידיד שלו. ראה אותו, יושב בבריכת מי ורדים וכמה זונות יושבות שם, ככה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת שאותו גוי פנה לרובה ואמר לו, תגיד, לכם יש כזה גן עדן? זה הטענה של היצרה, זה הטענה של הסמך מהם. לכם יש כזה גן עדן? רובה אמר לו, אצלכם הכל חולף. הכל חולף, ובאמת רובי אמר לו זה, וזה מיד התקיים שם. היה סיפור, וזה מיד התקיים, שהכל חלף. אבל שואלים שאלה על רובי, אתה אומר לו, כאילו אתה אומר לו, מה ההבדל בינינו לביניכם? הגן עדן שלנו לא מתבטל, והגן עדן שלכם מתבטל. ככה רובי למעשה אמר את זה לאותו גוי. אז זאת אומרת הגמרא, לא הגמרא, שואלים המפרשים הראשונים, שואלים שאלה על רובה. למה רובה לא אמר לאותו גוי, הגן עדן שלנו זה בכלל מהות אחרת? על מה אתה מדבר? אתה חושב שאתה מקבל פה איזה פיתוי ואתה מדומיין לגמרי, שאתה חושב שיש לך גן עדן, אתה לא חושב שאתה מדומיין לגמרי? אז שואלים, למה רובה לא אמר לו את זה? התשובה היא שרובה, רובה ודאי אמר תשובה אמיתית, אבל למה הוא לא אמר את היסוד ואת השורש של הדברים? היסוד של השורש של הדברים, יש דמיון בין הגן עדן שלנו לתאוות של העולם הזה? מי סובר שזה גן עדן, התאוות האלה? מי סובר את זה? ומי איזה מהגויים? מה זה הגן עדן של הישמעאלים? כולם צוחקים שכל המושג של הגן עדן שלהם זה שהם יהיו נואפים. 72. אז אומרים הראשונים את היסוד הזה, מה שאתה אמרתם. רובה לא אמר את התשובה העמוקה והיסודית לאותו גוי, כי רובה ידע שהוא לא מסוגל בכלל להבין את זה. אז גוי לא יכול להבין את זה, אבל יהודי כן. יהודי כן יכול להבין שיש לקדוש ברוך הוא תענוגים כאלה שהם פי אין סוף מכל כל פיתויי היצר הרע. אבל צריך לדעת, עם כל זה שאנחנו יודעים את זה, הוא מפתה אותנו. מתי הוא בא לפתות אותנו? שאנחנו בחוץ. למה בחוץ ולא בפנים? כי בפנים הכוונה זה שמאיר לאדם בלב הרגשות, אור של קדושה, אור של תורה, אור של אהבת השם. האור הזה הוא שומר עלינו. החוץ, כשמוצאים אותנו החוץ, פירוש הדבר, לקחו מאיתנו את האור הזה. זה נקרא החוץ, שלקחו מאיתנו את האור. לכן אדם יכול להיות בבית כנסת, לקחו לו את האור, אז באותו רגע אדם נקרא שהוא בחוץ. כי הכל תלוי בעצם בהרגשת הלב של האדם. לכן, העבודה של פרה אדומה, זה שכל מעשה בחוץ, זה להסתכל אל הקדושה. אז אומר רבי נתן, זה דיוק נפלא מאוד, הוא אומר, הרי אין לך דבר שמתאר מתאומת מת, שזה אבי אבות התאומה, כמו העניין של פרה אדומה. מה המשמעות של הדבר? שאם אדם, אף על פי שבאמת הוציא אותו החוצה,
ואמרנו שעיקר העניין של להוציא אותו החוצה, לפעמים זה בעולם המעשה, שלחו את הבן אדם, כזאת הוא סובב סיבות שהוא יהיה באיזשהו מקום רחוק וכן הלאה. אבל בעצם עיקר ההוצאה החוצה זה שלוקחים מהאדם את האור בלב, את ההרגשה שבלב של קרבת השם, זה כבר הוא אדם בחוץ. והאדם יכול להיות בבית, יכול להיות בבית כנסת, לקחו לו את הזה, הוא כבר בחוץ. לקחו לו את האור מהלב, אז הוא כבר נקרא בחוץ. אומר רבי נתן, ואם אדם מחזיק מעמד, מחזיק מעמד במצב הזה, וזה סוד ההסתכלות של הכהן לפתח של בית המקדש בשעה ששוחדים את הפרה, זה הרצונות. אדם אומר, אני בחוץ, עכשיו אני בחוץ, יכול להיות שהיצר מבלבל אותי, מפתה אותי, משגע אותי, הוא לא מתייאש, הוא הברסלב הראשון בבריאה, הוא לא מתייאש בשום פנים ואופן, הסמכמם. היצר לא מתייאש לשגע אותנו, אבל אם זה, גם אנחנו לא מתיישים. בסדר, אתה לא מתייאש, ככה נבראת, לא להתייאש. גם אני לא מתייאש. ואדם אדרבה, ואדם חוזר ומתחזק ברצונות ובקשות ותפילות, והעיקר זה תמיד לזכור, גם אם הוא פיתה אותי, גם אם הוא בלבל אותי, גם אם הוא שיגע אותי, אבל בסופו של דבר תמיד, אנחנו נגיד את המילה האחרונה, מה המילה האחרונה? שקרן. אין לך גן עדן, אין לך באמת אמת, ואין לך תענוגים אמיתיים. וגם התענוגים שיש לו, תמיד נזכר, זה משהו שהקדוש ברוך הוא השאיל ליצר הרע בשביל הניסיון שלנו. אבל גם התענוגים שיש לו, זה תענוגים של הקדושה, בשורש האמיתי שלהם. כשאנחנו זוכרים את זה, וההסתכלות זה הרצון, והדיבור, התפילה, הבקשה, זה לחזור תמיד לקדושה, על ידי זה נמשך התיקון הכי גדול. מדוע? מכיוון שכשאדם מתחזק ברצונות, לחזור לקדושה, בשעה שהוא בחוץ, זאת אומרת, כמו שאמרנו, מה זה בחוץ? לקחו ממנו את האור של הקדושה, באמת לאמיתה אין עבודה יותר גדולה מזאת. בעולם הזה לא רואים את זה, כי האדם אומר, מה עשיתי, מה פעלתי, זה בסדר, אני רוצה, אין לי ברירה, אני רוצה. גם הייתי באומן כמה פעמים, אז קיבלתי בפטיש בראש לא להתייאש, אז אני לא מתייאש, אבל מה אני פועל בזה? אנחנו לא מאמינים בעצם מה אנחנו פועלים בזה. אז צריך לדעת, שאין יותר, אומר מנתן, אין יותר גבוה מזה. אין עבודה יותר גבוהה שלוקחים מאדם את ההרגש שבקדושה, ואדם לא מתייאש ושואף. לפני מספר ימים ראיתי חתם סופר, פירוש של החתם סופר על התורה בפרשת נסו. החתם סופר מביא את זה בפרשת נסו. ואומר, בסוף פרשת במדבר, בתחילת פרשת נסו, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו למנות את משפחות הלוויים, משפחות של הלוי. היו ללוי היו שלוש בנים, ששלוש משפחות יצאו מהם, כהת, גרשון ומררי. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו למנות אותם, אז הוא אומר בלשון הזאת, נשוא את ראש בני כהת לבית אבותם. לאחר מכן הוא עובר לגרשון, נשוא גם את ראש בני גרשון לבית אבותם. כשהוא מגיע למררי, הוא אומר, ואת בני מררי תפקוד. אין, לא כתוב בתורה, נשוא את ראש בני מררי. שאלה שכמעט כל המפרשים שואלים את זה. זה מאוד בולט השינוי הזה. אז אומר החתם סופר, הוא שואל החתם סופר, למה הוא לא אמר נשוא את ראש בני מררי? הוא אומר את אחד הפירושים הנפלאים על השאלה הזאת. אומר החתם סופר, שהשלוש בנים של לוי, כהת, גרשון ומררי, מרמזים על המציאות של עם ישראל בכל הדורות. הוא אומר, כהת, על זה נאמר ולא יקעת עמים, כי זה לשון של התאספות וקהילה, וזה הזמן שעם ישראל נמצא בארץ ישראל, יש בית מקדש, זה יהיה בשלמות בזמן הגאולה, אז הקהת מרמז על הזמן הזה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אף על פי שהם במקום טוב, במקום רוחני טוב, עם כל זה, תעזור להם, איך תעזור להם? נשוא את ראשם לבית אבותם, תקשר אותם עם האבות שלהם עד אברהם, יצחק ויעקב. אותו דבר, גרשון זה מרמז על הזמן שעם ישראל בגלות. זה גר, כי גר הייתי בארץ נוכריה. אז אומר החתם סופר, אז ודאי שהם צריכים נשיאת ראש, לקשר אותם מבית אבותם. אז למה לא כתוב אצל מררי? אז אומר, ככה אומר החתם סופר, מררי זה אלה שסובלים צער של מרירות הנפש. ועובר עליהם הגלות של הנפש, מרירות הנפש, ויש שתי דורות. זה מדרש אנחנו, זה שתי דורות שסובלים את זה, שעליהם נאמר בני מררי, דורו של שמד ודורו של משיח, שסובלים מרירות הנפש. ואומר, ועבודתם, כך אומר החתם סופר, כל כך גבוהה וכל כך נעלית, עד שאיך תחבר אותם עם אבותם, והם גדולים מאבותם.
הדור הזה, שעבודתם יותר גבוהה מעבודת, מעבודתם. לכן, אומר את הספר, לא כתוב אצל בני מררי, נשאות בראש בני מררי, כי אין לאן לשאת אותם. הם יותר גבוהים מעבודתם. על היסוד הזה של החתם סופר, יש ספר שנקרא מבשר טוב, עקבית עדי משיחה, ככה זה נקרא, של הרבי מביאלה. הוא חי היום. הוא האב של הוא האבא של האדמו"רים של היום. זה בן אחיו. הוא מאוד מבוגר. מי שאנחנו מדברים, הוא היה מבשר טוב, הוא מאוד מבוגר. הרב בן ציון רבינוביץ', הוא 80 פלוס, הוא בוגר בירושלים. אז אומר, הוא יש לו כמה פרקים שהוא כותב. אז הוא מביא את החתם סופר, הוא מביא את החתם סופר הזה, הוא אומר, והדור הזה, שסובל מרירות נפש מאוד גדולה. וכל זה, למה סובלים את המרירות נפש? בגלל שיש הסתרה מאוד מאוד גדולה להרגיש הרגשות של קדושה בלב. לכן סובלים את המרירות הזאת. אז אומר, ונדמה לדור הזה, והיצר הרע משכנע את בני הדור, שאין עבודתם ואין פעולתם, יש לה איזשהו ערך למעלה בשמיים. ככה הוא משכנע את ה... הוא אומר שזה העבודה של המלאק, של הדור הזה, זה לשכנע אותו. והוא בז לנו, ומכניס בתוכנו גם הרגשות שאנחנו נבוז על עצמנו, כאילו מה אנחנו עושים? טוב, אנחנו לא מתאבדים, כי אסור להתאבד. ואנחנו עושים איזה מצווה, כי זה כתוב, אני לא רוצה ללכת לגיהנום, אז אני עושה מצווה. הוא אומר, ואין בני הדור יודעים את גודל מעלת תנועה אחת לעשות לכבוד השם, בגלל ההסתרה הזאת. זה בגלל ההסתרת פנים הזאת, ואין עבודה יותר גבוהה מהעבודה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא בלי להרגיש, הרגישים שבקדושה, כך אומר, ועל כן אין הדור הזה צריך את זכות אברהם, יצחק ויעקב, מרוב שעבודתם כל כך נעלה וחשובה בשמיים. זה כמעט מילה במילה הלשון של הרבי מביאלה. אז זה הסוד של פרה אדומה. זה לכן, אמר שלמה המלך, אמרתי כמה והיא רחוקה ממני, שהוא לא השיג שיכול להיות שהדור הזה, שהכל ייראה אצלו הכי שבור, הכי רחוק, הכי נמוך, הכי שפל שבכל הדורות, וכולו מחוץ לקדושה, וכל כך תהיה גדולה מעלתו, אמר שלמה המלך, על זה אמרתי, אך כמה והיא רחוקה ממני. לא יכול להשיג את הנקודה הזאת. זה נקודה ראשונה בעניין של פרה אדומה. נקודה נוספת בעניין של פרה אדומה, מובא הרבה בספרים, וגם רבנו כותב את זה בלקוטי מוהר"ן, שהעניין של פרה אדומה זה מרמז על המתקת כל הדינים. כמו שהזכרנו, זה הפעולה של פרה אדומה, זה העבודה בחוץ כדי לבטל בתוכנו לתקן בתוכנו את כל המיני יצר הרע שיש באדם, מחטא אדם הראשון ועד הגאולה. וכל זה הבחינה של התיקון של פרה אדומה. לכן הפרה העשירית, עד עכשיו היו 9 פרות אדומות, מהפרה הראשונה של משה רבנו, ואחר כך בתקופת בית המקדש הראשון, השני, עזרא, סופר, שחט פרה אדומה. סך הכל היו 9 פרות. אומר המדרש, פרה עשירית, זה משיח כבר לשחוט את הפרה הזאת. אז, כי התיקון פועל גם לפי הפעולה של מי ששוחט את הפרה. לכן השלמות תהיה כשמשיח ישחט את הפרה האדומה, ואז יימשך תארה עצומה לעולם, ובעצם תהיה הגאולה. ככה חז"ל אומרים. מובא, יש מדרש ידוע, והמדרש הזה מאוד מאוד תמוע, מאוד לא מובן המדרש הזה. כתוב במדרש, במדרש תנחומא, פרשת חוקת, אומר המדרש כך, בשעה שעלה משה רבנו למרום, מצא את הקדוש ברוך הוא לומד משניות. כי בשמיים הקדוש ברוך הוא לומד תורה, אז הוא אומר דברים, הוא מקיים להגיד דבר בשם אומרו. אז משה רבנו עלה למרום וראה את הקדוש ברוך הוא לומד משניות. איזה משנה הוא למד? המשנה הראשונה במסכת פרה. כתוב, במסכת פרה כתוב, רבי אליעזר אומר, פרה בת 2. רבי אליעזר, הכוונה זה רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר אומר, פרה בת 2. ככה בעצם מתחילה מסכת פרה במשניות. אומר המדרש, שעה שעלה משה רבנו למרום, מצא את הקדוש ברוך הוא לומד משניות, את המשנה הזאת בדיוק הוא למד. מה שומע משה רבנו? שהקדוש ברוך הוא אומר, אליעזר בני אומר, פרה בת 2. משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לו, הרי השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך.
ואתה הבורא, ואתה נותן התורה, וכל הכל שלך. אתה צריך להגיד דברי תורה בשם הצדיק, בשם אדם. למה אתה אומר תורה בשם... אליעזר בני אומר פרה בת שתיים. אתה אומר פרה בת שתיים. את כל התורה אתה אומר. מה, למה אתה אומר פרה בת שתיים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, למשה רבנו, עתיד צדיק זה לעמוד בעולמי ולהגיד פרה בת שתיים. ככה, זו הייתה התשובה שהקדוש ברוך הוא ענה למשה רבנו. אמר משה רבנו, אם כך, יהיה רצון שיהיה צדיק זה מיוצא חלצי. ורבי אליעזר הגדול היה לוי והיה מיוצא חלציו של משה רבנו. משה רבנו ביקש כי זה התקיים, שרבי אליעזר הגדול היה באמת מצאצאי משה רבנו. המדרש הזה, כמעט כל המפרשים אומרים שזה בעצם מדרש מאוד מאוד לא מובן. זה מדרש מאוד לא מובן. מה התשובה ענה? הרי משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, כשאתה לומד תורה, מלמד תורה, למה אתה צריך להגיד תורה בשם בני אדם, בשם צדיקים? אבל למה אתה צריך להגיד תורה בשם צדיקים? ומה? זה שאלה שאנחנו יכולים להבין. כל התורה זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. מי לימד את משה רבנו את כל התורה? מי נתן את כל התורה? מי מלמד את האדם דעת? הקדוש ברוך הוא. למה הוא צריך להגיד תורה או דבר תורה בשם הצדיקים? זו הייתה השאלה של משה רבנו. מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? עתיד צדיק זה לעמוד בעולמי ולהגיד פרה בת שתיים. וזה כל כך התקבל אצל משה רבנו, עד כדי כך שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, יהיה רצון שיהיה זה מיוצא חלצי. מה העניין בנקודה הזה? זו שאלה שכמעט כל הצדיקים שואלים את השאלה הזאת, מה בעצם את כל הדו שיח בין משה רבנו לבין הקדוש ברוך הוא? כתוב בספרים, יש כמה תירוצים על הדבר הזה, כמה פירושים על הדבר הזה. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן שבעולם יש הסתרה וצמצום. כל העולם זה למעשה כל מציאות העולם זה מציאות של הסתרה והעלמה. לכן גם המילה עולם זה מלשון נעלם. זה גם המשמעות של המילה עולם, מנעלם. בתוך ההעלמה שיש בעולם, זה לא רק עניין חיצוני, זה גם עניין פנימי בתוכנו. גם בתוכנו יש העלמה. במה מתבטאת העלמה? בתוכנו, במה זה מתבטא? עיקר הגילוי של האדם, של מציאות הנשמה שבאדם, זה במוח ובלב, זה במחשבה ובהרגשה של הלב. עיקר ההסתרה והעלמה זה שבמחשבות אנחנו קשה לנו להבין את הקדוש ברוך הוא, קשה לנו להתחבר איתו, וזה בעצם הקושי שבלימוד התורה, שכל העניין של העמל של התורה זה לשבור את כל ההסתרות שיש במחשבה. והעבודה השנייה זה לשבור, וזה יותר קשה אפילו, זה לשבור את ההסתרות שיש בלב. אנחנו רואים שמטבענו את העולם הזה אנחנו מרגישים. אם צריך להיות בקוס קפה שתי כפיות סוכר, אז אנחנו יודעים שכפית בשלושת רבעי זה יכול להיות בעיה של שלום בית. כמה פעמים האדם הקפיד על אשתו? היא שמה ארבע גרגירי מלח פחות בזה, בחמין. קודם הקפה, עלו עליך, אמרת לו, הרב עוד מעט צריך להגיע לפה ולא יהיה לו קפה כאילו באמצע השיעור. סליחה. עלו עליך, איפה? עלו עליך, אולי הגיע עם כוס אחת מיוחדת. אשריך, אתה צודק, הוא צודק, תמיר צודק. בן צודק, תמיר, ישר כוח. איך הייתי יכול לשאת את זה? לא, אתה שובר את השולחן. מה? יכול להיות, תשמע, יכול להיות. אני לא יודע אפילו לאיזה תגובות הייתי מגיע. אנחנו רואים את העולם הזה, אנחנו מרגישים, מתפעלים מהעולם הזה. זה העלמה בעצם. העלמה זה שבתוכנו, קודם כל אדם חושב על העולם הזה, על ההצלחות של העולם הזה, ועוד יותר חריף זה כמה אנחנו מרגישים את העולם הזה. העבודה של למעשה, העבודה של האדם בעולם הזה, זה מתוך ההסתרה, מתוך העלמה הזאת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אם זה על ידי הלימוד של התורה, המצוות של התורה, אם זה על ידי תפילה, התבודדות, והצדיקים מסעים לנו בזה, בפרט בדור שלנו, כמו שאמרנו קודם, כמה מסכים יש בדור שלנו, שבאמת כולנו צריכים לדעת שעצם העובדה שאדם זוכה לחשוב על הקדוש ברוך הוא, וכל שכן לחזור בתשובה, להתקרב לצדיק, זה נס.
זה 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 כל חזרה בתשובה, זה חייב להיות, זה נס בהעלמה ובהסתרה. אבל אם אדם מתבונן ויראה איך בעצם כל התשובה של האדם, כל ההתקרבות, זה ניצוץ אלוקי שמאיר בתוכנו. ואם לא היה את הניצוץ האלוקי, אף אחד לא היה משכנע אותנו. זה היינו, כל אדם בדור שלנו, זה כל אחד, זה אף אחד שלא יהיה מתוסכל. כל אחד ראה את המסלול שלו עד 120 שנה, איך הוא מצליח בעולם הזה. אחד רצה להיות סגן ראש הממשלה, אחד רצה להיות מיליונר במנהטן, ואידך זיל גמור. יש הרבה דרכים בדור שלנו. והמלחמה שלנו זה בעצם לפקוע את המסכים, כל הדורות, אבל בפרט בדור שלנו זה לפקוע את המסכים. מי עוזר לנו בפקיעת המסכים? כי אנחנו לא יכולים. צריך לדעת שהאדם לבדו לא יכול. ברגע שאנחנו באים לעולם הזה, אין לנו את הכוח הרוחני, הנפשי, בעצם להתעורר מהמקום שלנו. זה נכון בכל הדורות. וכמה קל וחומר בדור שלנו. שכזה יש עיבוי. יש נשמות מיוחדות, זה מה שכתוב, זה מה שהמדרש אומר. ראה הקדוש ברוך הוא שהצדיקים מועטים ושקלם בכל דור ודור, שהעבודה של הצדיקים זה לפקוע את האור של הקדוש ברוך הוא ולהעיר את זה לתוך הנשמות שלנו. והנשמות האלה זה נשמות מאוד מאוד מיוחדות, ויש בזה בכללות, בפרטות יש בזה הרבה הרבה בחינות ומדרגות, אבל בכללות יש בזה שתי מדרגות. אחד זה נקרא התורה שבכתב, ואחד זה נקרא העבודה של התורה שבעל פה. אנחנו רואים איפה הריבוי של התורה, איפה התורה מתרבית. בתורה שבעל פה התורה מתרבית. אתה רואה שיכול להיות פסוק אחד בתורה שבכתב, יכול להיות מסכת שלמה בגמרא על מצווה אחת או על עניין, על מועד מסוים. כמה פסוקים בתורה זה מסכת, אבל זה לא מסתיים במסכת, זה משנה וזה גמרא וזה ראשונים ואחרונים וכמה פלפולים, ואתה רואה שבעצם התורה שבעל פה מתרבית עד אין סוף. זה למעשה אין סיום להתרבות של התורה שבעל פה. אתה רואה כל דור ודור זה מתחדש ברעיונות, בסברות, בהלכות, במציאויות. אם אנחנו נתבונן, אנחנו רואה שלמעשה בתורה שבכתב הכל זה בצמצום ובהעלמה גדולה מאוד, ובתורה שבעל פה זה בוקע איזשהו מסך ומתחיל להתגלות אלינו. אומר הביאור הליקוטים שכמו שאנחנו רואים את זה בהלכה, שהתורה מתרבית בהלכה, יש הלכה שנקראת תורת הנשמות. פירוש הדבר, שכמו שההלכה היא משתנית ומתגלית לפי המציאות של הדור, לדוגמה, עד לפני 100 שנה, אין שום ספר הלכה שמדבר על סוגיית החשמל. למה לא? לא היה חשמל. לא היה מציאות של חשמל, אין סוגיה על חשמל. ברגע שגילו את החשמל, אז אנחנו רואים כמה ספרי הלכה, כמה פוסקים דנים, וכמה התורה מתרבית בגלל המציאות של החשמל. אומר הביאור הליקוטים, אבל בתורת הנשמות זה עוד הרבה יותר מאשר בהלכה. מה הכוונה? כמו שהעולם מתחדש במציאות החשמל, וזה גרם בעצם להתרבות התורה, לעיון והעמקות וההלכות בתורה בגלל מציאות החשמל, אומר הביאור הליקוטים, כך גם יש התחדשות במציאות ובמצב הנשמות. וכמו שהתורה צריכה להתרבות בהלכה לפי ההשתנות של הדור, ככה היא חייבת גם להשתנות, ההלכה צריכה גם להשתנות בגילוי עצות ותורות שקשורות למצב של הנשמות. אבל לגלות את התורה של הנשמות זה יותר קשה מאשר לגלות את ההלכה. זאת תורה יותר עמוקה, פנימית ונסתרת. מה הכוונה לגלות? זה מובן לנו, כולנו מבינים, שעצות שהיו נכונות לפני 50 שנה, עכשיו הן יכולות להיות כבר מאוד לא אקטואליות. אם תוך 30 שנה הקדוש ברוך הוא שינה את כל העולם ברשת חדשה, זה נקרא, כמו שהזכרנו את זה לפני שבועיים, האינטרנט נקרא באנגלית spider web. מה זה spider web? רשת עכביש. כדור הארץ עכשיו מכוסה ברשת עכביש. זה הכל כוח המדמה. זה הקליפה של אדום שמקיפה אותנו מכל צד. אז זה מובן שחייב להיות התגלות חדשה של תורה שתתאים לנו במציאות הזאת. והיא לא התגלתה לפני 50 שנה. לא התגלתה התורה שלנו, שאנחנו צריכים אותה עכשיו, היא לא התגלתה לפני 50 שנה. למה היא לא התגלתה?
כי לא היה אינטרנט בעולם. שלא היה אינטרנט בעולם, לא היה את ההתמודדות עם המציאות הזאת. וככל שהירידה הרוחנית יותר גדולה, כך צריך להיות גילוי של תורה ממקום יותר גבוה. על אותו יסוד שרבנו אומר בכמה מקומות בלכותי מוהר"ן. ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. ומי שנפל להסתרה שבתוך הסתרה, צריך תורה עתיקה סתימה. הצדיקים, יש צדיקים שהם מגלים את התורה שבעל פה. יש צדיקים שמגלים את התורה שבעל פה בהלכה. ויש צדיקים שמגלים את התורה שבעל פה בתורת הנשמות. וזו העבודה בעצם הקשה ביותר, ביותר זה לפקוע את האור מהמקום הנעלם שלו, מהשורש הרוחני שלו, ולצמצם אותו שיהיה עצה הלכה למעשה והבנה למציאות הדור. זה מה שהיה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עתיד צדיק זה לעמוד בעולמי. עוד נקודה קצרה בהקדמה, וכביכול הקדוש ברוך הוא לא עושה את הפעולה הזאת. מה הכוונה הוא לא עושה את הפעולה הזאת? ודאי שהקדוש ברוך הוא כל יכול ולא ייווצר ממנו שום דבר, אבל הרמח"ל כותב בספר דרך השם, הקדוש ברוך הוא לא מנהיג את העולם לפי יכולתו, אלא הוא מנהיג את העולם לפי רצונו. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא הגביל את הפעולה שלו בבריאה, כביכול הוא מנע מעצמו, הוא הגביל על עצמו הגבלות. יש דברים שאני לא יכול לעשות. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה הסיבה שהוא עשה את זה? כדי לתת לנו, לבני אדם בעולם הזה, להשלים את מה שהוא מנע ממנו. זה, אתם תהיו שותפים איתי בהנהגת העולם. באמת כל זה בשבילנו. ההגבלה שהוא יגביל את עצמו, זה בשביל לתת לנו להיות פועלים בבריאה ממש בכוח של בורא. על ידי תורה אמיתית, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, אדם בורא שמיים חדשים. כפשוטו, הלשון של הזוהר זה בריאת שמיים חדשים, זה כפשוטו, אדם בורא. הוא בורא המשכות חדשות, פעולות חדשות. לכן, זה עומק העניין, למה הקדוש ברוך הוא אומר תורה בשם צדיקים. מה זה העניין שהקדוש ברוך הוא אומר תורה בשם צדיקים? אומר את ההמשכות האלה של התורות, של הפעולות של הצדיקים האלה, באמת רק הם יכולים לעשות. לא שרה, הקדוש ברוך הוא ודאי הוא כל יכול, אבל הוא מנע מעצמו את הפעולה הזאת, והוא אומר, זה אני לא עושה, אני מחכה שהצדיקים יעשו את זה. זה בעצם עומק התשובה, כתוב בכמה ספרים, שזה עומק התשובה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עתיד צדיק זה, לעמוד בעולמי ולומר פרה בת שתיים. אמר דבר מאוד עמוק, מה זה בעולמי? מה זה עולמו של הקדוש ברוך הוא? שעתיד צדיק זה לעמוד בעולמי, בעולם יוד. בעולמי זה בעולם יוד. יוד זה יוד של שם הוויה, זה סוד החוכמה הנעלמת והנסתרת. עתיד צדיק זה לעמוד ולומר פרה בת שתיים, לגלות מעולמי, מהחוכמה הנסתרת, את הסוד של פרה בת שתיים. אומר הבני שכר, מה זה פרה בת שתיים? זה הסוד של המתקת הדינים במקום הגבוה ביותר. באמת הלכה כמו רבי מאיר, כמו רבי אליעזר, גם בעניין הזה אין הלכה כמותו. כי חכמים אומרים פרה בת שלוש. יחיד ברבים, הלכה כרבים. בבת שרבי אליעזר היה מבית... אבל הוא צודק, רבי אליעזר צודק. אבל הלכה לא כמותו. אבל הוא צודק. בסדר. צריך להבין איך הלכה לא כמותו והוא צודק. אז קודם כל, גם חכמים וגם רבי אליעזר, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. וגם במחלוקת הידועה של רבי אליעזר עם חכמים ורבי יהושע, בתנורו של לחנאי, ורבי אליעזר התעקש שזה טהור, ואילו חכמים ורבי יהושע אמרו שזה טמא. אז באמת איך נפסקה ההלכה? נפסקה ההלכה שתנורו של לחנאי זה טמא, אף על פי שגם רבי יהושע וגם החכמים ידעו שאין גדול כרבי אליעזר. זה חז"ל כבר קראו לו רבי אליעזר הגדול, כולם ידעו שהוא יותר חכם מכולם. רק יש הלכה שאפילו שפוסקים אותה למעלה, עוד לא הגיע הזמן שהיא תתגלה למטה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, זה הצדיק שמגלה מסוד היוד, מסוד החוכמה הנסתרת והנעלמת, הוא יגלה הלכות כאלה שאף אחד לא ישיג אותם, רק הוא ותלמידו. מי זה תלמידו של רבי אליעזר? זה רבי עקיבא. הוא ישיג השגות כאלה שהקדוש ברוך הוא רמז למשה רבנו, גם אתה לא תשיג. מה שהם יגלו, או משה רבנו, מה ששייך למקום של תורה שבכתב, אף אחד לא יסיק כמו משה רבנו. אבל להמשיך את התורה שבכתב מהמקום של התורה שבעל פה, ולהרחיב אותה ולגלות אותה למטה למטה, זה רבי אליעזר ורבי עקיבא השיגו יותר ממשה רבנו.
ואם שואלים איזה מקור יש לזה שהם השיגו יותר, אז זה מדרש ידוע, זה המדרש, גם בפרשה שלנו, זה גם בפרשת חוקת, זה מדרש רב בפרשת חוקת, שכל יקר אתה אינו, זה רבי עקיבא וחבריו, וכתוב במפרשים, מי זה חבריו של רבי עקיבא? זה רבי אליעזר הגדול. אף על פי שהוא רבו, נקרא חברו. זה מדייקים את זה ומביאים לזה ראיות לדבר הזה. והם השיגו יותר ממשה רבנו. זה, המדרש אומר, מה שלא השיג משה רבנו, השיג רבי אליעזר ורבי עקיבא. הכוונה שהם השיגו בשורש, הכל זה ממשה רבנו. זה בבחינה של התורה שבכתב. ההתרבות של התורה למטה למטה, זה על ידי רבי אליעזר ורבי עקיבא, וזה מה שמשה רבנו אמר. הוא השיג את הסוד של פרה בשתיים, שאין הלכה כמותו. מדוע אין הלכה כמותו? כי זה הלכתה לימות משיח. ההשגה של פרה בת שתיים, זה אומר הבני שכר, שהסוד של פרה בת שתיים, פרה זה, כמו שאמרנו קודם, זה סוד המתקת הדינים, והפרה בת שתיים זה להמתיק את הדינים בשורשם העליון ביותר, שזה עולמי, זה יודקי. זה בלי המשכה למטה. זה מקום מאוד מאוד גבוה. ואילו חכמים שאמרו פרה בת שלוש, זה כבר חוכמה בינה ודעת. זה להמשיך את זה למטה. אומר הבני שכר, מדוע משה רבנו ביקש, יהיה רצון שיהיה זה מיוצא חלצי? משה רבנו ראה, אומר הבני שכר, שרבי אליעזר הגדול, בלי סיוע מנשמתו שלו, של משה רבנו, לא יהיה לו שום מקום בכלל דיבור בעולם הזה מחמת גדולתו. הוא כל כך גדול, הוא יגלה כאלה דברים שהדור שלו והעולם לא יוכלו לסבול אותם. מחמת הוא ימתיק את הדינים בשורשם העליון ביותר. לכן הוא ביקש שיהיה רצון זה שזה מיוצא חלצי, שאני אתן לו את הכוח שהתורה שלו תלך ותתגלה בעולם. זה מה שהקדוש ברוך הוא למעשה ענה למשה רבנו, עתיד צדיק זה לעמוד בעולמי, בעולם היוד, זה הדיוק של בעולמי, בעולם היוד שזה הסוד החוכמה הסתומה, הוא יגלה את רצוני העליון ביותר איך להתקיים למטה. מה הוא מגלה בעצם? שהפרה כבר משורשה יכולה לבטל את הטומאת המת בעולם, ולכן תנורו של החנאי הוא טהור ולא טמא. תנורו של החנאי, כתוב שפנימיות, הסוגיה של תנורו של החנאי, זה כל הכלים, כל המציאויות שהיצר רע הביא את עם ישראל במשך כל הדורות. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על המציאות של היצר רע, מה אנחנו חייבים להגיד עליו? אנחנו חייבים להגיד שזה טמא. אנחנו לא יכולים להגיד שזה טהור. היצר רע זה טמא. אפשר להגיד על עבירה, לתאר עבירה. אין כזה בחינה. אבל יש מקום, הבן אומר בתורה כ"ב, בלקוטי מוהר"ן, שיש מקום שנשיג אותו לעתיד לבוא, ובה נגלה שאפילו עבירות ישראל היו, לא יצאו בלתי מרצונו של הקדוש ברוך הוא, וכל זה בשביל מה? בשביל מה? כדי לגלות תורה. כלומר, גם עבירות ישראל, זה היה באמת רק בשביל לגלות תורה. אז זה רבנו כותב, והמכשלה הזאת תחת ידיך, אלו דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם. רבי אליעזר כבר השיג את השורש הפנימי של כל עבירות ישראל. לכן הוא טען, הלכה למעשה, שתנורו של החנאי טהור. שחכמים התנגדו לו, הם ידעו שיש עומק וצדק בדבריו. הם לא חושבו שהוא מבולבל. מה הייתה הטענה בעצם של הצדיקים כלי רבי אליעזר הגדול? אמרו לו, עוד לא הגיע הזמן לגלות את ההלכה הזאת. לכן כל הפעולה של רבי אליעזר זה למעשה פעולה שעתידה להתגלות בדור האחרון, והיא בסוד הפרה בת שתיים. שרבי אליעזר לא ידע את זה בעצמו, שזה לא הזמן של זה להתגלות. כאילו, הוא היה הכי גדול. אז איך זה שהם אמרו לו את זה, כאילו ש... אמרו לו את זה כמו שהרב אמר להם, מי זה? אימא. אז הרב אמר, איך מערכו כתב סוד שהרי זה נהנה שלה, מצב זה שהוא הציא את זה פעם אחת, אז... אז כן. זאת אומרת, זה לא היה הזמן, אבל אני חושב ש... כן. זה נקודה, השאלה הזאת היא נקודה מאוד עמוקה. דבר ראשון, למה באמת רבי אליעזר אמר את זה? כי רבנו הרי אומר שהצדיק חייב להגיד תורה לפי שורש נשמתו. זה הנשמה של, בפרט אצל התנאים, שהם היו אנשי אמת מאוד, בצורה מאוד פנימית ועמוקה וחריפה,
באמת הוא חייב להגיד את התורה כפי ש... שהנשמה שלו מגלה. הוא לא יכול להגיד את זה אחרת. זה סיבה אחת. סיבה נוספת, שרבי אליעזר מעולם לא אמר דבר, אלא מה שהוא קיבל מרבותיו. אז ככה הוא קיבל מרבותיו. והוא חייב, ורבי אליעזר מעולם לא הסכים להגיד... רבן יוחנן בן זכאי. וזה עוד סיבה להסביר יותר בפשט למה רבי אליעזר התעקש על ההלכה הזאת. דבר נוסף, אז נשאל למה הקדוש ברוך הוא סובב את המציאות. אם רבי אליעזר אנוס להגיד את זה, וזה עדיין לא צריך להישמע, רגע, הוא חייב בתקופה של בית המקדש? אם רבי אליעזר אנוס להגיד את זה, אז השאלה באמת, אם עוד לא הגיע הזמן לגלות את זה, השאלה היא לא כלפי רבי אליעזר, השאלה היא כלפי הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא נתן מציאות וסובב סיבות, מסובב כל הסיבות, שרבי אליעזר יגיד את ההלכה הזאת ויתנגדו וינדו אותו, כמו שכל מה שהיה, בדואר, השאלה היא מופנית כלפי הקדוש ברוך הוא. באמת יש בזה טעם מאוד עמוק. זה אף על פי שעוד לא הגיע הזמן ההלכה, ההלכה הזאת הייתה צריכה להישמע בעולם. עצם העובדה שהיא נכתבה בגמרא והיא נאמרה על ידי רבי אליעזר, כבר יש לה את הפעולה שלה, של פרה בת שתיים. וככל שמתקרב זמן הגאולה, יותר ויותר יתברר ויתגלה מה הסוד של הפרה האדומה שהיא בת שתיים. יש קצת רמז לדבר. יש בפרשה, אני קצת ניגע בזה, שהרי הפרה, מה עשו עם הפרה? אחרי ששחטו אותה, שרפו אותה. ולכן, כשדבר נשרף, מה התוצר של דבר שהוא נשרף? אפר פרה. לכן התורה אומרת, לקחו לה תמי מאפר שריפת החטאת. סליחה, ולקחו מאפר הפרה. זה מאוד מובן, אבל לקראת סוף פרשיית פרה אדומה, יש שם לשון שהיא מאוד לא מובנת, והגמרא גם בחולין שואלת את השאלה הזאת. ולקחו לה תמי מאפר שריפת החטאת. לא מאפר שריפת, אבל מאפר שריפה. לכאורה, אנחנו יודעים שאפר ואפר זה שתי דברים שונים לגמרי במהותם. אפר זה מוצר של שריפה, אפר זה חול. איך התורה בעצם שינתה מאפר לאפר? השאלה הזאת היא, זאת אומרת, יש תירוץ על פי הפשט. הגמרא במסכת חולין למדה דבר הלכה, שאפשר לחסות באפר, לקיים מצוות כיסוי אדם גם באפר. זה תירוץ על פי הפשט. אבל כתוב בספרים הקדושים, הקומרנה ועוד מביאים את זה, שיש פה רמז מאוד גדול. מכיוון שכל עניין פרה אדומה זה עניין של סוד המתקת הדינים, לכן אם נשים לב שבתורה, בפרשה, יש שלוש הגדרות, שלוש מצבים של הפרה. פרה, אפר פרה ואפר פרה. אם נשים לב, פרה, אפר ואפר, יש דבר שמשותף לכל שלושתם. מה? פרש. זה סוד פר הדינים. סוד פר הדינים. לכתחילה, לפני פעולת הפרה האדומה, אז הפר קודם להי, וזה מרמז על הפר דינים. פר דינים זה נקרא כללות ההסתרה והצמצום. וזה מושג שמתאר בכלליות את כל ההסתרות שעוברות בעולם. אז הפרה, זה מלמד אותנו שכרגע הפר דינים הוא זה שפועל על ההי. על ההיא האחרונה של שם הוויה, זה המלכות, זה השכינה, העולם בדינים. פרה אדומה זה הזמן שהעולם בדינים. כאשר עוברים, פועלים את הפעולה של פרה אדומה, אנחנו מגיעים לתיקון, למדרגה של תיקון שנרמז במילה אפר פרה. אפר זה האלף קודמת לפר, וזה המתקה של הפר דינים. האלף זה אמונה, האלוקות, האלופו של עולם, סוד הפלא העליון שממתיק את זה. אבל מה שהתורה אומרת בסוף, אפר פרה, לקחו לתמי מאפר שריפת החטאת, זה כבר, העין פועלת על הפר דינים, זה עוד מדרגה של המתקה. זה שתי מדרגות של המתקה. המתקה אחת זה המתקה של האלף על הפר, המתקה יותר גבוהה זה המתקה של העין על הפר. המתקה של העין על הפר, האלף והעין, זה שתי מדרגות שבאמת יש, זה קיים בחיים שלנו. זה במציאות שלנו, של כל הדורות, של כל אדם.
כאשר אדם זוכה להמתיק את הדין על ידי העבודה שלו, שהוא מוסר את הנפש לכבוד השם, אז הוא זוכה לאפר פרה. זה המדרגה של אפר פרה. אבל לפעמים האדם לא יכול כבר לבטל. יש לו יצרה יותר מדי גדול, או לא מצד עצמו יש לו יצרה. המציאות שעובר עליו זה מציאות כזאת שהוא כבר לא יכול להתמודד איתה. זאת אומרת, זה מציאות יותר חזקה ממנו. ועכשיו זה יכול להתבטא באין ספור מצבים. והיום הרבה פעמים מכניסים את כל אחד מאיתנו לאיזה דלת אמות, שאדם חסר עוני בדלת אמות האלה. זה יכול להיות מבית, מבחוץ, מתוך האדם, מחוץ לאדם, מתוך המשפחה, מחוץ למשפחה. כל אחד עובר איזה בחינה שבעצם המציאות, קופים עליו מציאות שהוא לא רוצה אותה, אבל היא יותר חזקה ממנו. הוא לא יכול להתמודד איתה. אין לו את הכוח להתמודד איתה. ואז, מיד שואלים את השאלה, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? אם יש איזו מציאות שאני לא יכול להתמודד איתה, אז מה אני אמור לעשות במציאות הזאת? איך אני יכול להתמודד איתה אם יותר חזק ממני? ואז באמת העבודה היא אחרת לגמרי. היא לא לשנות את המציאות, אלא ללמוד איך להסתכל נכון על המציאות. זה כבר תיקון פנימי יותר, זה נקרא תיקון הדעת. ובאמת, בכללות, מה התיקון של הדעת? בדרך קצרה, איזה דעת צריך לתקן בזה? למעשה זה רק דבר אחד, לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ולהבין, זה השם עושה. אם זה יותר חזק ממני, וזה מציאות כפויה עליי, זה רק דבר אחד נשאר פה. פשוט להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו, אם נסתכל ונשאל את עצמנו את השאלה, מה יותר קשה? למסור את הנפש לכבוד הקדוש ברוך הוא, או לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא? באמת, לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה הרבה יותר קשה. זה בפנימיות של האדם, זה מאוד מאוד קשה להתבטל למציאות שאדם לא רוצה אותה, והיא כפויה על האדם. אז אם היא כפויה על האדם, אז הוא לא יכול לשנות את זה. אבל מה כן הוא יכול לעשות? לא להיכנס לעצבות ולהתמרמרות, למה אני במציאות הזאת, אלא להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות הזאת. זה הסוד של האלף והעין, זה שתי הבחינות הזאת. לכן נרמז בזה, הוא רואה בספרים הקדושים שיש בכתר בעולם האצילות, יש שתי מדרגות. הכתר בעולם האצילות מתחלק לשתי בחינות שנקראים בלשון הקבלה עריך ועתיק. המדרגה היותר נמוכה זה עריך, שזה לא מדרגה נמוכה, זה מדרגה מאוד גבוהה, זה עריך, והמדרגה היותר גבוהה זה עתיק. אומר רבנו אריה הקדוש שעתיק ועריך זה נקרא ניצוץ נברא וניצוץ בורא. עריך זה נקרא ניצוץ נברא, והעתיק זה נקרא ניצוץ בורא. ודאי שיש בזה סודות מאוד מאוד עמוקים בדבר הזה, אבל כתוב בספרים, הלכה למעשה, בדרך העבודה שלנו, מה אנחנו יכולים להבין משתי המדרגות האלה. ניצוץ נברא זה המדרגה של הצדיקים הגדולים, שכל כולם זה מסירות נפש לכבוד הקדוש ברוך הוא. זה נקרא שאדם, עבודת המסירות נפש זה בא מכוח הערת עריך באדם. וזה עושה פעולות גדולות מאוד שאדם עושה את הנפש. אבל ניצוץ עתיק זה הביטול, זה עבודת הביטול של האדם לקדוש ברוך הוא. לכן עתיק ועריך זה האלף והעין. זה שתי המדרגות של המתקת הדינים. עכשיו, באמת לכל אדם יש עבודה גם בזה וגם בזה. לכל אדם יש את זה. רק יש נשמות משורש הנשמה שלהם, יש להם עבודה יותר בבחינת עריך, הן יותר יכולות לעשות מסירות נפש, הקדוש מסייעים להם לעשות עבודה של מסירות נפש, ויש נשמות שאין להם אפשרות זה. אין להם אפשרות לעשות מסירות נפש. הרבה הם עוברים בחיים את המציאות של לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש נשמות שהם גם וגם? לא, חייב להיות. אני אומר, כל אדם יש לו גם עבודה של בחינת עתיק וגם עבודה של עריך. זה חייב להיות. לכל אדם יש את זה. החילוק הוא ההדגש. זאת אומרת, יש נשמות שהרבה יותר יהיה להם עבודה של בחינת עריך, ויש בחינות של בחינת עתיק, וזה קשור גם, זה הקומרנה כותב בספר היכל הברכה, שזה קשור לעניין של שתי עבודות המדרגות שדיברנו בעבר על יוסף ודוד. זה עריך זה משיח בן יוסף, ועתיק זה משיח בן דוד. זה ההתבטלות השלמה. מה אחד הקשיים הכי גדולים שלנו בכל זה? מה אחד הקשיים הכי גדולים שלנו בכל זה? זה לדעת לעשות שלום בין עתיק לעריך. זה קושי גדול מאוד. לדוגמה, חודש ימים אדם עכשיו היה בעבודת עריך, ומסיים לו. קם,
מי שקם בנץ לזמן הזה, אצל האדם, זה מהיהודים שבעם ישראל. הוא קם חצות, עלות השחר, טובל במקווה, מתבודד, לומד תורה ביון, הכל פתוח, הכל נפתח, כל העולמות. אבל כולנו יודעים, אמרתי חודש ימים, זה הרבה זמן. זה להוריד את זה לשעות. זה נכון. זה בדור שלנו, זה להוריד את זה לשעות. עכשיו, כשאדם נמצא בתוך המהלך הזה, כשאדם נמצא בתוך המהלך הזה של הולך לו ונפתח לו ומסיים לו, ופתאום, והרבה פעמים זה קורה פתאום, פתאום סוגרים לאדם את הכל, זה, ואז הוא צריך לעבור לעבודה של לקבל את הנהגה של הקדוש ברוך הוא, כמה זה קשה, כמה קשה. לפני כמה ימים דיברתי אברך, הוא אומר לי, תראה, ברוך השם, נפתח לי בלימוד, הוא גם מאוד מוכשר, אז הוא יכול ללמוד גמרא, ביון, ראשונים אחרונים. הוא אומר, אני בא הביתה, אז אני מרגיש שאני בא כאילו לקצה השני של הבריאה. הוא אומר, מטלטלים אותי ממזרח למערב, אבל תוך כעת דקות. הוא שאל אותי מה לעשות, אמרתי לו, תראה, לפני כל כניסה הביתה, התבודדות, שקל השם, שתחזיק מעמד. הוא עובר קצת קשיים בזה. אז אמרתי לו, שתחזיק מעמד. אבל באמת, זה כל הזמן עובר בתוכנו את המעבר הזה. כמה קשה לעבוד את שתי העבודות האלה. ומה הקושי פה? הקושי הוא זה לעשות איחוד בין שתי העבודות. האיחוד... אני לא מאמין שזה מה שהשם רוצה עכשיו. שם שצריך להילחם בזה, וזה מה שרוצים משמיים שהוא ילחם בזה דווקא. אין להם, אתה צודק, זה אחד הדברים, זה אחד הסוגיות הקשות, זה להאמין שיש כזאת הנהגה בכלל. כי אדם אומר, אם זה בתוך האדם, אז אדם אומר, לא, זה אני אשם בזה. ואני לוקח את כל האחריות. ושים לב, וזה בדיוק הבלבול, זה באמת קשה לברר את זה, זה לא קל לברר את זה, אבל זה באמת הבלבול של עריך ועתיק. זה הניצוץ נברא והניצוץ בורא. כי כשאדם הוא בהערה של ניצוץ נברא, מה זה אומר? מה זה הלכה למעשה ניצוץ נברא? שלאדם יש כוח לקחת אחריות, כלומר לעשות דברים, לפעול, לבחור בטוב, להתרחק מהרע, אז הוא בהערת ניצוץ נברא. כי ניצוץ נברא זה שאדם מרגיש את הפנימיות שלו. ואדרבה, הוא עושה את זה עם זה דברים טובים. הוא פועל בזה לטובה. אבל כשהוא עובר להנהגה של ניצוץ בורא, מה זה אומר? שנת שמיטה. הוא לא מרגיש, הוא מאבד את הכוחות שלו, או שזה יכול להיות שהוא מאבד את הכוחות שלו, או שהוא לא מאבד את הכוחות שלו, רק המציאות הוא לא יכול לפעול בה. זהו, זה מציאות נתונה. הוא לא יכול לפעול במציאות הזאת. ואנחנו רואים מה הקושי הגדול, זה לעבור מההנהגה הזאת לעבור להנהגה הזאת. זה נקרא לעשות איחוד עתיק ועריך. הצדיקים, זה, הייתה להם עבודה עצומה ונוראית בדבר הזה, לא להתבלבל, אפילו בדור שלנו, אנחנו רואים שזה אחד הדברים הכי קשים שאנחנו מתמודדים איתם, הנקודה הזאת, זה המעברים בין מצב כזה למצב כזה, ומטלטלים אותנו, אמרתם שעות, יש כאלה שחותמים עכשיו על חוזה עם זה כמה שעות, כל בחינה, יש כאלה שאמרו לי, אמרתי למישהו, זה שעה, רבנו אמר, פעם הלך פעם גלך, אמרתי לפני כמה זמן למישהו, היה כבר שעה מלך, שעה גלך. הוא אמר לי, תביא לי את החוזה, אני חותב איתך על שעה כזאת, שעה כזאת. הוא אומר, אצלי זה לדקות. דקה אחת אני רבי שמעון, רוצה להיות רבי שמעון, דקה אחת והוא הולך מחפר עוון. המעברים האלה, בין מה שאנחנו יכולים לעשות וצריכים לעשות, לבין המקום שאנחנו חסרי עונים, זה קוראים לזה בזכות של עתיק ועריך. זה בעצם ייחוד הגאולה, זה המקום הכי גבוה. זה הסוד של פרה בת שתיים. זה מה שרבי אליעזר ידע, השיג את הסוד הזה של פרה בת שתיים, רק הוא ורבי עקיבא השיגו את הסוד הזה של פרה בת שתיים. ולמה הם השיגו את זה ושאר החכמים לא? כי גם רבי אליעזר ויותר רבי עקיבא היו בבחינת של בעלי תשובה. כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, הבעל תשובה יכול להשיג את זה. מדוע הבעל תשובה יכול להשיג את זה? כי הבעל תשובה בא ממקום של חוסר אונים מאוד גדול בקדושה. זאת אומרת, כשאדם... לפני שאדם מתעורר לתשובה, הוא נמצא במציאות נתונה. אבל אחרי שהוא מתעורר בתשובה, באמת כל העבר של הבעל תשובה, זה ללמוד את החוסר אונים. זה, האדם קנה בכל התקופה הזאת, עד כמה הוא בעצם מובל על ידי הקדוש ברוך הוא. כשאדם חוזר בתשובה,
באמת כל התקופה שלפני התשובה, זה יכול להקנות לו ביטול מאוד מאוד גדול. דווקא הוא יכול לעשות את האיחוד הזה, למה? כי הוא רואה, הבעל תשובה רואה יותר מכולם, עד כמה הוא נתון אצל, כאילו בידיים של הקדוש ברוך הוא. הנה, אתמול הייתי במציאות כזאת, היום אני במציאות כזאת, מי הביא אותי בכלל מהמציאות הזאת למציאות הזאת? ולפני זה, בכלל אני ידעתי, אין בחירה, לאדם חילוני בכלל אין בחירה. יש איזו דקות מסוימת, אבל בכללות אין לו בחירה, הוא מובל. הוא מובל על ידי היצרים, התאוות, הדמיונות, כל אחד לפי בחינתו. לכן דווקא הבעל תשובה שבא מרחוק, יכול לקנות את הדעת הזאת של הייחוד הזה של עתיק ועריך, לכן רבי אליעזר ורבי עקיבא, הם השיגו את זה, מה שאף אחד לא השיג. לכן שניהם שייכים, כל עניינם זה ההשתייכות, זה דווקא לדור שלנו, לעיר. לכן רבי עקיבא נקרא על שם העקיביים, בשם שלו, נרמז זה העניין שלו, שהם חייבים להעיר לנו את הנקודה הזאת. צריך לדעת שלמעשה כל התורות של רבנו, זה להעיר לנו את הנקודה הזאת. כשרבנו דיבר מאוד על רצונות, למה הוא כל כך חיזק את הנקודה של הרצונות? כי רבנו ידע שיהיה מצבים של חוסר אונים מאוד גדול. לכן הוא כל כך הדגיש את הנקודה. השמחה, להתחזק בנקודות טובות, כל זה, למעשה כל הכללות של התורה של רבנו, זה להעיר לנו את המצב הזה של הבלבול הגדול. אנחנו לא יודעים אילו רבנו, באמת זה מתחיל מרבי אליעזר הגדול, זה מתחיל ממשיך אצל רבי עקיבא, עד לדור שלנו, רבי שמעון, כל הצדיקים, הם פעלו בשביל לעזור לנו. אם לא היה את כל התורות האלה, אנחנו בפשטות, למה היינו מתחלקים בדור שלנו? לשלוש כיתות בדור שלנו. יש כיתה מאושפזת, רק מהבלבול הנפשי הייתה כיתה מאושפזת, למה אדם בשונה בבוקר, היה רואה את האמת בגילוי הכי גדול, רואה שם הוויה מול העיניים, רואה מתן תורה, והוא אומר, אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. בתשע היו שולחים אותו להיות אדמור באיזה מקום שוגע בעולם. הבן אדם היה מתאשפז, היה אומר, טוב, אני רק אקח כדורי הרגעה, שאני אהיה מחוץ לזה, שאני לא אהיה בשליטה על עצמי, כי בן גם בכל אין לי שליטה על עצמי. זה כיתה ראשונה. כיתה שנייה לא הייתה יכולה לסבול את זה, פשוט היו מתאבדים. כיתה שלישית, אתה הופך להיות מופקרים לגמרי. באמת, זה המצבים הנפשיים שהיו עוברים עלינו. לכן, זה התורות שהתחילו להתגלות למעשה, זה מה שהעתיד צדיק זה לעמוד בעולמי ולגלות את כל הסודות האלה. לגלות תורות כאלה שיבררו לנו את הדעת עד הדור האחרון. זה בעצם פקיעת האור מהיוד. זה מה שרבנו אומר, ככל שהחולה יותר גדול, בפרט בעקבית עד המשיחה, צריך רופא ותורות יותר גבוהות שנמשכות, שמתחילות בעצם, כמובן כל מה מתחיל ממשה רבנו, אבל נמשך דרך רבי אליעזר, רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, שבאמת היו רב ותלמיד, השלושה, ושאר התנאים, להאיר לנו עד הדור שלנו, לעשות את הייחוד הנכון בין שתי הבחינות האלה, שזה סוד אפר ואפר, איך להחזיק מעמד בבלבול העצום והנורא שנמצא בדור שלנו. אמרנו שעוד נקודה אחת בעניין של רבי אליעזר, זה קצת דיברנו יותר בפרשת קורח, אבל שם מובא, הרי קורח שהקשה את הקושייה על משה רבנו, הקשה מטלית, טלית שכולה תחלת, אולי תפתור את הציצית. קורח הקשה את זה למשה רבנו. מובא, בספרים הקדושים מובא, שלמה באמת יש, מה הסוד, מה הפנימיות של התחלת בציצית, שהתחלת בציצית זה נקרא סוד המשכת הגבורות, ואילו הלבן שבציצית זה סוד המשכת החסדים. מה זה גבורות וחסדים? זה קשור למה שדיברנו עכשיו, ניצוץ בורא וניצוץ נברא. כי מצד ניצוץ נברא, אז זה כל הפירוד שהיא אדם בעולם הזה, וזה נקרא הגבורות. הפירוד, כל מצבי הפירוד שאנחנו עוברים בעולם הזה, זה נקרא הגבורות. ואילו החסדים, זה לקשר את הפירוד עם הקדוש ברוך הוא. זה להתקשר עם הקדוש ברוך הוא. לכן כל העבודה שלנו, בלשון המקובלים, זה לעשות ייחוד של אור החסדים עם אור הגבורות. אור הגבורות זה הפירוד. אור החסדים זה הייחוד. אנחנו עוברים פירודים בעולם הזה. זה הניסיונות, זה ההתמודדויות שלנו. וכל הזמן לחבר את זה עם אור החסדים, זה הכוון לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. הצדיק הוא זה שעוזר לנו לעשות את הייחוד הזה.
לכן, בדרך הקבלה, אור הגבורות נקרא שם בן, ואור החסדים נקרא שם מה. מה אנחנו צריכים לעשות? איחוד מה ובן. האיחוד מה ובן, זה הגימטריה שלו, זה 97, זה בדיוק הגימטריה אומן. לרמז את העניין הזה, אמרנו על דרך האפשר, לא ראיתי זה כתוב, אמרתי זה על דרך האפשר, שלפני בערך 15 שנה, מי שזוכר את זה, היה שם הבית של גויה. כל הציון של רבנו זה היה הבית של גויה. ואז הרסו את הבית של גויה, של הגויה, ובנו את המבנה החדש. אז אמרתי שעל דרך האפשר אני יודע, שיכול להיות שברגע שבנו את המבנה החדש בציון של רבנו, באמת הרבה שינויים חלו בעולם. בכל אופן, היה מבנה חדש. מבנה זה מה ובן. זאת אומרת, האיחוד חדש לגמרי בין המה ובין נעשה כשנבנה הציון החדש. כאשר הבן מאוד מתגבר בדור שלנו, זאת אומרת, הפירוד מאוד מתגבר, ולכן גם מתגלה יותר ויותר אור של חסדים כדי לעשות את האיחוד. וזה כל התשובה של זה כל המהות של התשובה של הדור שלנו. אז זה מובן שזה הסוד של התחלת בציצית. אז לכן יש חשיבות מאוד גדולה לעניין של התחלת, אם יודעים את התחלת, לשים את התחלת בציצית. כי זה עוזר לנו, עצם לבישת הציצית, זה קיום מצווה ציצית, זה עוזר לנו לעשות את כל הפעולה הזאת. הוא אמר שהוא רוצה שכל הציצית תהיה... לא ניכנס כרגע, כי זה צריך קצת להאריך בזה, זה לא הזמן כרגע להאריך בזה. הבאתי ממעשה קורח רק את הנקודה הזאת. ובאמת, כתוב, בכוונות כתוב, שבשעה שאנחנו אומרים פרשת ציצית בקריאת שמע, לקחת את הציט ולהסתכל בתחלת ולכוון על שם קדוש שמבטל את הכעס. למה דווקא אז? כי אז כשאנחנו אומרים את פרשת ציצית, אז נעשה הייחוד של הלבן מאיר בתחלת. החסדים מאירים בגבורות, וכיוון שהכעס וההקפדה זה אחד הניסיונות הגדולים ביותר של הגבורות, לכן אז לכוון על תיקון הכעסים דווקא כשאנחנו אומרים את פרשת ציצית. זה כל זה מה זה. העבודה שלנו, כל העבודה שלנו זה כל מה לעשות את להאיר את החסדים בגבורות, זה ממתיק את הדינים, והלכה למעשה בפשטות זה לראות את הקדוש ברוך הוא בכל מצב שעובר עלינו. זה נקרא לעשות את האיחוד של החסדים עם הגבורות. ככל שהצדיקים יותר גדולים, אז הם יותר מתבוננים בדקות פגם הגבורות. זאת אומרת, הגבורות זה דקות בנפש. למשל, אנחנו, העבודה שלנו זה שמישהו מרגיז אותנו, העבודה שלנו זה לא לזרוק עליו אבנים, לא לקחת איזה מקל, להרביץ לו. אז אנחנו משתדלים להחזיק את הכעס בלב, מקסימום קצת להתפלל עליו, שיזכה לתיקון הכללי שלו במהרה. ככל שאדם יותר ויותר זוכה לבטל את להמתיק את הגבורות, אז העבודה היא שאדם מזהה בתוכו יותר דקות של פגם הגבורות. זה בעצם המדרגה של הצדיקים. זאת אומרת, אצל צדיק גדול, זה הקפדה כחוט השערה, זה כבר פגם גדול. כי בעצם, על מי אדם מקפיד? אדם לא מקפיד על החבר שלו, אדם מקפיד על הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר. זה הבחינה של דוד המלך, שהמתיק את זה בהשם אמר לו כלל. וזה כל הזמן העבודה. עד שרבי עקיבא ביקש, כמו ש... דיברנו על זה שהוא לסרוק את גופו במסרקות של ברזל, שיעשה איחוד השם. כי בקריאת שמע נעשה איחוד מאוד מאוד גבוה של החסדים והגבורות. לכן, ככל שאדם מברר את הגבורות בתוכו יותר, ככה הוא יכול לעשות גם את האיחוד של קריאת שמע יותר. זה מה שבפנימיות, זה מה שכתוב במשנה, במסכת ברכות, ממתי קוראים את שמע בשחרית. העניין של קריאת שמע של שחרית מרמז על זמן הגאולה, על האיחוד של הגאולה, יפקע כשחר אורך, שזה יהיה לעתיד לבוא. ובעצם בפנימיות, מה הגמרא שאלה? ממתי קוראים את שמע בשחרית, מתי אפשר יהיה להגיד את הקריאת שמע, לפעול את הפעולה של האיחוד של הגאולה? אז המשנה אומרת שמי שיקיר בין תחלת ללבן. זאת אומרת, כשאדם ידע לברר בין החסדים לבין הגבורות ויזהה בתוכו את כל הגבורות הלא מתוקנות, זה להבדיל בין תחלת ללבן, ולא יהפוך את הכעסים שלו למצווה. כי יש כאלה שאומרים שזה מצווה לכעוס, זה מצווה... זה הסיבה שאינה מתחלת, צריכים לברר את הגבורות.
שאלה מתחילת. כן, שצריך לברך. כי זה נדמה לכולם שבוע. והכוונה, והכוונה זה כשמתחיל, כשמאיר הבוקר כביכול, והשמיים הם תחילת, אם אתה שואל, הלכה למעשה, בפשט של הדבר, זה שאדם נמצא, כן, שאדם נמצא במקום חשוך לגמרי, בחוץ הכוונה, מתחיל להעיר האור, ואז הוא יכול לראות, להבחין בין התכלת לבין הלבן בציצית. עכשיו, זה מרמז על בירור הגבורות של האדם. זאת אומרת, שהוא מזהה את הגבורות המתוקנות, את הגבורות הלא מתוקנות, הוא ידע להפריש אותם, ואז הוא יכול לעשות איחוד באמת של חסדים וגבורות, ואז בעצם זה מגיע לקריאת שמע. כי קריאת שמע זה הבחינה הזאת. אז הדעה הראשונה במשנה, חכמים אומרים עד שיבדיל בין תכלת ללבן. אבל רבי אליעזר אומר, לא, רבי אליעזר חולק, אומר עד שיבדיל בין תכלת לקרתי. מה זה קרתי? קרתי זה הרבה יותר קשה להבחין בין תכלת לקרתי. זה עוד זמן עד שאדם. מדוע? כי קרתי זה צבע ירקרק, שהוא דומה לתכלת. אז להבדיל בין התכלת לקרתי הרבה יותר קשה מאשר להבדיל בין התכלת ללבן. מה אומר רבי אליעזר? רבי אליעזר אומר, צריך לברר את הגבורות עוד הרבה יותר בדקות פנימית. זה בערך, ניסינו לבדוק כמה זמן זה בין תכלת, מה ההבדל בזמן. בוא נגיד שבין תכלת ללבן, יש בזה כמה דעות, זה בערך, ניקח שעה לפני הנץ. שעה לפני הנץ כבר יכול להבדיל בין תכלת ללבן. להבדיל בין תכלת לקרתי זה לפחות עוד רבע שעה. זאת אומרת שצריך יותר אור כדי לדעת להבדיל בין התכלת לקרתי. התכלת האמיתי הוא בא מהתורה. כן, שנייה. שנייה. אז למעשה זה בערך רבע שעה בהבדל. אז לפי רבי אליעזר אפשר להגיד קריאת שמע רבע שעה אחרי לדעת חכמים. למה? כי הוא דורש הבחנה הרבה יותר דקה. מה הפנימיות של ההבחנה הזאתי? רבי אליעזר אומר, באמת לא יוכלו להגיד את הקריאת שמע של הגאולה, לעשות את האיחוד של הגאולה, עד שלא יבררו את הדקות של פגם הגבורות. בגלל רבי אליעזר מתעכב את הגאולה. זה עכשיו כל העיכוב הגאולה, זה רק בגלל רבי אליעזר. שהוא מעכב את הגאולה, שהוא אומר, צריך לבטל את כל הגבורות. וזה אני כועס עליו. אבל זה בדיוק הנקודה. שהוא באמת יודע שאי אפשר לפעול את הגאולה עד שלא יתבטל כל הכעס בעולם. הרמד ואלי, בפירוש של הספר קהלת, הוא כתוב שם דברים נוראים מאוד על העבודה של הצדיק בדור האחרון. אבל הוא אומר, והוא מתקן ומתקן ואנחנו מקלקלים ומקלקלים. כך הוא כותב, הרמד ואלי. אבל צריך לדעת שהעבודה בין תכלת לקרתי, ההבדל הזה זה לברר את הפגם של הגבורות בדקות הפנימית. לברר את זה. ובעצם התיקון של הגבורות, כי הגבורות הן כל הזמן פירוד. זה מוליד פירוד. וכל הזמן העבודה שלנו זה לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך המהלך הזה. היום סיפרו לי שיש איזה מהלך במדינה מצד הדגלים וזה, ויש כמה אנשים שמהכאב של כל מה שקורה, הם מאוד נלחמים כנגד הממשלה החדשה. זה ממשלת מעבר, הם לא יודעים. הם עוד לא גילו להם את ההשגה הזאת, שזה בסך הכל ממשלת מעבר, בעזרת השם לזמן קצר. כי הם צריכים זה, שלב של הכנה, למסור את המלוכה למשיח. אבל אז מאוד מקפידים עליהם וכועסים עליהם ורבים איתם. אבל באמת, אנחנו צריכים לדעת שזה הבירור בין התכלת לקרתי. מה הכוונה? אין לנו עסק איתם בכלל. ולפי האמת, אנחנו צריכים לדעת, אין לנו עסק איתם. יש לנו עסק רק עם הקדוש ברוך הוא. זה כל הזמן, זה עד רבה, רואים שכזה כוח רע פועל ורוצה להתפשט, הם לא יצליחו בעזרת השם, הם יתבטלו, או שיחזרו בתשובה, עוד יותר טוב. אבל באמת העבודה שלנו זה כל הזמן להעלות את זה למלכות של הקדוש ברוך הוא. מה השם רוצה מאיתנו? לא, זה לא מה שהם רוצים. הם צועקים, את כל מה שהצעקות שהם צועקים, זה לא הם צועקים. אנחנו צריכים לראות מה הקדוש ברוך הוא צועק אלינו. זה להתחזק עוד יותר בתפילות, עוד יותר בתשובה, עוד יותר בתיקון הכללי, עד שנזכה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.